מנהרת הזמן. שלום לאלעד גולן, הרצליה. שלום. מה העניינים? בסדר גמור. בן כמה אתה? 23. 23, ואתה... מה עושה? סטודנט לתקשורת. הופה, יש לנו פה סטודנט לתקשורת. מלומד, איזה שנה? א'. אוקיי, אז יש לך עוד כמה שנים עוד יש? עוד שנתיים. עוד שנתיים, בסדר, טוב. קודם כל שיהיה לך בהצלחה, אתה רק תודה בהתחלה. אנחנו הולכים לשחק עכשיו מנהרת הזמן, 4 שאלות, 4 פרסים, פנדל כמו שאתה יודע, ואתה יכול לפרוש מתי שאתה רוצה ולקחת רק חלק מהפרסים. למרות שאתה יודע, זה גם לא בושה להגיע עד ליפול, ולא לקחת אף פרס. ננסה. פה באים בשביל הכיף, בדרך כלל. אוקיי. וככה הפרסים נשארים אצלי, ויותר טוב לכולם. טוב, אנחנו תכף נתחיל, אני רק אספר לך מה הפרסים שאתה יכול לזכות בהם. תשובה נכונה לשאלה הראשונה, שווה זוג כרטיסים לסרט, מתנת רב חן. תשובה נכונה לשאלה השנייה, אינטרנט מהיר לחצי שנה, מתנת סמייל אינטרנט זהב. תשובה נכונה לשאלה השלישית, טלפון סלולרי, מתנת מירס. ואם אלעד יענה נכון גם על השאלה הרביעית, הוא יזכה בלפטופ של הייר, מתנת מייטק. אוקיי? אוקיי. מה אתה אומר לפרסים? מכובד. מכובד, בסדר. אז אנחנו יוצאים לדרך. יאללה. מנהרת הזמן, שאלה ראשונה. מי זכתה הכי הרבה פעמים בגביע האנגלי? ליברפול, מנצ'סטר או ארסנל? עכשיו, אם אתה לא יודע, תנחש כמובן. מנצ'סטר. אתה אומר מנצ'סטר. אתה אומר את זה כי אתה יודע או כי אתה מנחש? לא, זה דווקא ניחוש. זה ניחוש? כן. הבנתי. ובכן, אתה צודק, זוכה מנצ'סטר עם לא פחות מ-11 פעמים. פעם האחרונה הייתה ב-2003, 2004, ויפה מאוד, יש לך כבר פרס אחד, צלחת בקלילות את השאלה הראשונה, ואנחנו מתקדמים אל השאלה הבאה. יאללה. אוקיי? הנה מגיעה השאלה הבאה. מאיזו קבוצה הגיע דרוגבה לצ'לסי? מונקו, מרסיי או פריז סן ג'רמן? מרסיי. מה זה? זה עכשיו היה נשמע לי כאילו אתה בטוח ויודע. כן, את זה אני יודע. הבנתי. ובכן, מתי זה היה? מתי זה היה? אם אתה כבר... לפני שנתיים. לפני שנתיים, זה די נכון, זה כמעט נכון. בכל מקרה, אתה צודק. זה היה בעונת 2004, 2005. טוב מאוד. מה, קל מדי? זה מה שאתה אומר, נכון? לא, אתה לא. כאילו אומר, קל לי מדי, תעשו את השאלות יותר קשות. ממש לא. לא? אתה מתרגש? לא, בסדר. טוב, סבבה. אתה רוצה להמשיך הלאה, לפרוש? נמשיך. אז אנחנו ממשיכים. שאלה שלישית. באיזו מכללה שיחק אורי כהן מינץ? דיוק, בוסטון או קונטיקט? אני אאמר על דיוק. אתה מהמר על דיוק. כן. הבנתי. אוקיי. דיוק. אתה סתם מהמר, אין לך מושג, כאילו... לא. הבנתי. ובכן, התשובה הנכונה, שימו לב, הוא עם חולצה של קונטיקט, וזה אומר שאתה טועה אלעד, אבל בלי לקום מהכיסא, אתה ניגש לבעוט פנדל, בסדר? אוקיי. אז אלה החוקים שלנו במנהרת הזמן, טועים בשאלה השלישית, כשמגיע מתמודד לאולפן, הולכים לבעוט פנדל, והנה שאלת הפנדל שלך. שימו שוער מול שוער, יורק מול בופון. אלופות, 2001, 2002. כובש. אם יהיה פה גול או לא. כובש? נראה לי שכן. גם עכשיו אתה מהמר, אבל. כן, את זה אני לא זוכר. הבנתי. בוא נראה. הנה בוט בועט, וזה בפנים, אוקיי. יש לנו גול, ויש לנו חזרה לעניינים שלך. ועכשיו זה ללכת על כל הקופה. אוקיי. 4 פרסים יכולים להיות שלך אם תענה נכון על עוד שאלה אחת, או שהכל הולך ואתה הולך הביתה בלי כלום. מה אתה אומר? ממשיך? ממשיך הלאה. ממשיך הלאה, אוקיי. שימו לב, יש לנו כאן מתמודד אמיץ שממשיך הלאה. תאמר לי מי זה. חולצה מספר 7, הנה שוב. והנה הוא שוב, והנה הוא טיפת הפרצוף. שנייה. יש לך מושג, כיוון, משהו? נבחרת גרמניה. נבחרת גרמניה. סרט עוד פעם? הנה, בוא נראה את זה עוד פעם. תזכור שעוד שנייה רואים את הפרצוף שלו. מה אתה אומר? ממת שול. ממת שול. כן. בטוח.
אני מקווה. ככה זה. היו לאלעד 3 פרסים די שווים. די שווים. ועכשיו יש לו 4 פרסים, כי זה אכן מלט שול, ואלעד גולן משחק אותה כאן ברחבה. סחטיין, כל הכבוד, עשית את זה בקור רוח, ולקחת כאן בהליכה 4 פרסים, כל אחד יותר שווה מהשני, סתם, יש רמות של הפרסים, אבל בוא סחטיין וכל הכבוד. ואני גאה בך, יפה מאוד. מאיפה הבאת את המלט שול הזה? כאילו זיהית, נכון? כן. יפה מאוד, יפה מאוד. זה אנשים שמגיע להם לקחת פרסים, אתה תותח. תודה. ותודה רבה לך. תודה לכם. אתה מלך הרחבה, ומזל טוב, סחטיין. תודה רבה. מגניב, מגניב, מגניב. טוב, יפה מאוד. אנחנו עוברים הלאה לעל הפנים.